שלום. שלום לכולם. שלום לכולם. שלום! אנחנו עם מאור עוד פעם. כן, בלוגו רולפליי. כן. עכשיו, בוא נהיה לוגויים. אוי, לאן אתה רץ? מאור, איפה אתה מתחבא, מאור? אוקיי, אני אמצא לוגו שאני רוצה להיות. בוא נראה את זה. בוא נעשה את זה. אני ניקטונס. אתה BBC? אתה רואה חדשות? היי, אבא, מאור, תראו אותי, אני בומרנג לוגו. אוי, בומרנג, אם אני אזרוק אותך אתה תחזור? אני פה, הנה אני. אני כמו בלוק כזה. הניק ג'וניור 2? אומי גודנס. אני את הדיסני XD. וואו, איזה מגניב. אני דיסני XD. ואני רוצה לוגו שאני רוצה להיות. עכשיו אני קרטוניטו. בוא נראה. כן, זה. שלום. שלום. אמא, זה את פה? את באה לפה הרבה. אני דיסני ג'וניור. יפה, איפה מאור? או, הנה קרטוניטו. מאור הוא פה, אותי ניק לוגו. אותי ניק. אני אהיה דיסני צ'אנל. מאור, תראה, אני קרטוניטו. אני ניק ג'וניור. יפה. אוי, אני קרטון ניק נטוורק. ג'וניור. אנחנו כולנו סרטים מצוירים. קול. ואני נוגין. אני נוגין. מה זה נוגין? זה רק יכולים לראות משהו. אני נוגן, אני אוהב להיות נוגן. אתם רוצים ללכת שיש שם מאכלים? מקדונלדס? רגע, אני אהיה לוגו יותר טוב. בוא נראה. אני אהיה את זה. קוקי ג'אר TV. אני קוקי ג'אר TV. ואני ABC Kids. איפה אתם? אבא, זה אתה פה לידי? אני נהייתי get set for life. get set for life? מה זה לוגו כזה? אני לא מכיר את זה. משהו מגניב. איפה מצאת אותו? למעלה פה. אני לא מדברת. אני אהיה הוב לוגו. הוב. הוב לוגו? מה זה אתה פה? מה עושים? BBC. אתה BBC. אבל זה משחק רשום לנו לך במוח? BBC. זה רשום לך BBC. והנה הוא בא לשחק לנו במוח. הוא אומר שזה BBC. אתם רוצים ללכת ללוגוים של אוכל? בוא... כן, בוא נראה איזה לוגו אני אהיה. אוקיי, כן, אני אהיה לוגו כזה. first TV. אני בא! מאור. מאור הסיני, התחפשת למשהו אחר ולא שמתי לב שזה אתה. בואי. אמא, זאת את פה? אני ABC לוגו. אוי, מגניב. אבא, אתה עדיין ABC Kids לוגו. עכשיו אתה בוינג? כן? אני גם אהיה בוינג. בוינג. ועכשיו אני יופה. אני עושה יופה. אתה יופה לוגו, אבא? כן. ואני את הטרי האוס לוגו. איפה מאור? אבא, תראה, אני הטרי האוס לוגו. כל הכבוד שאתה טרי האוס לוגו. זה לוגו יפה מאוד. אני עכשיו YTV לוגו. ואני מיני לוגו. אתם רוצים שנהיה לוגוים של אוכל? כן, אני הייתי טלטון.
אני הייתי טלטון. אני טלטון. אני פלייהאוס דיסני. את פלייהאוס דיסני? אימוש. יאללה, בואו, איפה אנחנו? אני אהיה את גם אני. ה-CBBC לוגו. בוא נעלה בסולם למעלה ללוגוים של האוכל. אמא, זאת את פה? כן. אני CBBC לוגו. אני CBBC לוגו. מגניב, גם. זה קריי. זה קרייזי. תסתכל, זה בסולם הזה. מאור. אוי, מאור, זה אתה. מאור, בוא נעלה עם ספיד. בוא נעלה עם ספיד. אומי גודנס, זה גבוה מדי. אני יש לי מפחד פחד ליפול. גבהים. אני מפחד ליפול. 3, 2, 1. לא, אני מפחד ליפול. אני לא רוצה. היי, הבורגר קינג. היי, אוי גודנס, אני לא רוצה ליפול. אני לא רוצה ליפול. שלא מקדונלדס. אני לא רוצה ליפול. אני לא רוצה ליפול. זה קרוב. אני לא רוצה ליפול. אני אתפוס אותך, גיא. בוא, איפה אתה? אני קרוב. הופה, אוי. בגללך אני ונדיז. לרוץ כולם. אני דומינוס פיצה. אני בורגר קינג. ואני סאבווי. יש לי סומסום. ואני סאבווי. יש לי סומסום על הלחמנייה, אני בורגר קינג. איפה אתה רואה? ואני סאבווי. ואני סאבווי לוגו. ואני סאבווי לוגו. קול. אני אהיה, עכשיו אני אהיה ווינג סטריט לוגו. אני פיצה האט. ווינג סטריט. איזה עוד יש? מאור טויז אר אס. מאור טויז אר אס. מאור טויז אר אס. וואו, מגניב, וואו. וואו, אני יפה הולך להיות מאוד. משהו. בוא נראה. אני... את זה... אמא, איפה את? אני הלכתי רגע להיות, תראו. מאור, זה אתה פה? קוקה-קולה. מאור, אתה קוקה קולה? ואני קוקה קולה לילה. ואני קראגר לוגו. מגניב. ואני קראגר לוגו. ואני עושה פי לאוכל. היא שנה רסין עם כל הכסף, צריך לתפוס אותה. אני היא מאסטר קארד. עכשיו אפלג לוגו. אפלג. אני הולכת להיות... אני חריף. בוא נראה... אם מישהו אוכל אותי הוא... אני אהיה פנטה, בטירוף שלנו. אני אהיה וואו. צ'יטוס. אני צ'יטוס לוגו. אמא, זאת את פה? כן. את פנטה? את פנטה? וונטה, וונטה. כן. את פנטה לוגו? וונטה פנטה? תראו איך אני וואו. אבא, זה אתה צ'יליז לוגו? כן, אני צ'יליז, אם מישהו אוכל אותי הוא חריף לו. אני דוקטור פפר לוגו. אני דוקטור פפר לוגו. אני פפסי, אני היי, יותר יואו. טוב מקוקה קולה. אתה פפסי? אני דוריטוס. אמא, זאת את? את דוריטוס? כן. עכשיו אני את זה. זה גם יכול להיות דוריטוס. אמא, תראי, אני פופטרס לוגו. מגניב. פופטרס. מה יש פה מעניין? סטורלוג. אבא, תראה, אני אפלביז. באמת? אני אפלביז. איזה כיף לך. עכשיו אני וולמארט לוגו. אני עכשיו וולמארט לוגו. עכשיו אני טסקו לוגו. טסקו לוגו. אתה טארגט אבא? כן, אני טארגט לו. אריו. יו. אני פאונדלנד. אומרים שקוסקו באמריקה זה מין חנות שיש בה הכל. אוכל, כאילו זה חנות ענקית. ואני קטנים. ואני ממש זולים. ואני פאונדלנד.
יפה. ואני פאונדלנד. איפה ואני... הראשי? ואני פאונדלנד. קול, גיא. ואני טאקו בל. עכשיו אני אהיה בלוקבאסטר לוגו. מגניב. אם אני... כן, אני בלוקבאסטר לוגו. יפה, גיא. מה יש פה עוד מעניין? יש נראה לי עוד משהו קול. בוא נבדוק. כמו את הבסט ביי לוגויים כאלה. זה וואו. אני בסט ביי לוגו. כן. אני בסט ביי לוגו. איזה כיף לך. מאור, איפה אתה? תראה לי, אבא זה אתה? כן, אני טאקו בל. וואו, אתה טאקו בל אבא? כן. אני בסט ביי לוגו. יפה. אני בסט ביי לוגו. אולי אני אשים פופקורן. ואני דיאט קוק. גיא, תראה אותי. אמא זאת את דיאט קוק? ואני סוניק. ואני סוניק לוגו. אמא, אני עכשיו ליטל סיזר. אני פה. אוקיי. צריך לעלות עוד פעם במדרגות האלה. אם אתה עד הסוף. אוקיי, עכשיו אני אהיה... אני ליטל סיזר. אני צ'יק פליי לוגו. אני צ'יק פליי לוגו. ליטל סזר. שלום, טאקו בל. שלום. רואים לך את הפופיק. שלום. סתם. אבל תראה אותי, לך אני חולצה צ'יק כזאת. פליי לוגו. אני צ'יק פליי לוגו. צ'יק פלה, עושה פנסי קלנסי. מאוד פנסי קלנסי. הצד הזה יש פה בורגר קינג. מאור זה אתה? אתה פלייסטיישן לוגו? יפה. מאור הפלייסטיישן לוגו. מצאת. למטה יותר. אני הולך מגניב. לאן אתה הולך? אני הולך. למטה. לאן? תראו אותו, הולך למטה. מאוד למטה. להראות לך איפה הפלייסטיישן? תראה לי איפה הפלייסטיישן הלכת. וואי, אתה נעלם. מי? מאור נעלם. רגע, איפה? גיא, אתה זה בקומה השנייה. בקומה השנייה? איך זה תעלה בסאבווי? כן, צריך לנסוע בסאבווי לקומה השנייה. גיא, איפה אתה? גיא, תעשה מספרים. אוקיי. את הולכת, מגרה אותנו עם פיצה. אוקיי. אוקיי, מאור, נכון, זה אני לא טעים. עשיתי ריספו, אוי, מה קרה איתי? אל תאכלו ב-KFC, זה לא טעים. רגע, מאור, חכה לי, אני הייתי לא טוב. איפה אתם, ילדים? אני חזרתי. כן, שים שם. אוקיי, מאור, אני פה. אוקיי, עכשיו? צריך לעלות ככה? מה כולם עושים עניין מ-KFC? לא יודעת, סתם האף, אני לא יודעת. ועכשיו? לא לכאן. לא. רגע, שער איפה שאתה. ככה? אני אהיה וונסדיי. וונסדיי, איך קוראים לזה? ונדיז. לא וונסדיי, ונדיז. עכשיו לשם. לא, רגע. ככה? אבל איפה אתם? עלי. ככה? רגע, אני לא יודע אם אתה בקומה ככה. שלנו. זכרי. ככה? אתה בקומה של הניקולודיון? מה זה? את מחליפה לוגוים כמו... של ניקלודיון? זה כבר הייתה התקלה הזאת. את מחליפה לוגוים כמו גרביים. של מה? לא, של הזה. אני מקדונלדס. ככה? ככה? אתה מקדונלדס זה לי בורגר. לכאן, גיא. מה, יש? Oh my god,
או לא, נפלתי מלא. איפה אתם, ילדים? אני פה על מהוצ'יק. הנה. איזה חמור. עכשיו אתה יכול ללכת כאן. אומיי אומייגאד, גודנס. מה, נפלתי לוויד? נפלתי אומיי גודנס. זה? אומיי גודנס. אומיי גודנס. אתה יכול לקחת. תודה מאור אני. יואו. יואו צ'יל. אמא בואי לרגע. הנה, אני פה, הנה, ראיתי את מאור. איפה אתה? אני כן. אני עליתי בה. אני עליתי מתחת לניקולודיאן. אני קנדה דריי. רגע, משהו קרה לי. אומיי גודנס, אבא? מה? יש פה את האפל לוגו פה גם? פה. וואט? אומיי גודנס, אני חייב לראות את זה. אומיי גודנס. אני לא יכולה לזוז. אומיי גודנס. וואט? נתקוע במקום. תראו אומיי אותה. גודנס, אני מאוד מצחיק מדי. וואו. אני אפל שזה ריינבו. הנה את אני את משום מה. CBBC. לא, אני למעלה. אני? כן. מה אני בומברג? את לוגו מוזר. לא, אני גם משום מה אין לי את אז אבא, איפה אתה? אני הולך למצוא אותך. כן, תלחצי על הלוגו למעלה. So it was a good movie. הנה, בוא נראה. זה רעיון טוב, אני אהיה את זה. אני הווינדוס לוגו. אני איפה הווינדוס. ראית ווינדוס? אני רק... מאור לימד אותי. יפה. מאור לימד אותי. הנה, זה האח. זה האח מתחת. שמלמד. כן, דברים. מתחת לניקולודיאן. מתחת? אני אראה אותך, אמא. מאור. מה זה המנגינה הזאת? זה נראה לי מנגינה כיפית. אני הולך למצוא אותך, אמא. אני איפה שניק ג'וניור. אמא, הנה, אני אמא. וואו, איזה מגניב אתה. אני ווינדוס לוגו. יפה. איפה מצאת את זה? אני יכול להראות לך? כן. מאור גם לימד אותי. איך? יאללה, אז תלמד אותי בבקשה. בואי אחריי. לאן? בואי אחריי. וואו. בואי אחריי, אמא. אני באה, איפה אתה? אני ליד. אני פה. לא הנה, יודע. אני רואה אותך. הנה, אני באיפה ששותים הנה את אמא. קפה. איפה ש... קדימה, בואי אחריי. אני איפה שהבר. איפה אתה? אני פה מאחורך. לצאת או לא? לא, אני מאחורך. אז לאן הולכים? אמא, תראי, אומיי גודנס. בואי תראי. אוי, שלום. וואו, מי אתה? איך זה עשה לך? לעלות? כן. הנה, יש פה, אוי, לא. נשים לכם גם? עוד מעט. אוקיי, זה לאן... תקשיבו. אמא, זה איפה לאן אתם? הלכתי. אמא, איפה את? הנה, תלי. עוד תקפצי. ככה. ובואי אחריי. יש פה המשימה שלי זה יש פה מלא לוגויים פה. וואו, אני רואה. וואו, זה ממש מדהים. יש גם אנדרואיד לוגו. יש גם... יש אקסבוקס, יש סוויץ'. כן, וגם את לא ידעת? יש גם את האפל לוגויים פה. אומיי גודנס! וואו! אמא, האפל לוגו גם פה. מייקרוסופט, אני רואה. אפל! וגם אפל שזה ריינבו.
אני רוצה להיות אנדרואיד. אני, אומייגודס, אומייגודס, אני תקוע, אני תקוע. איפה אתה? אני פה. איפה תקוע? אני פה, אני בטעות, אני בטעות הייתי. אני בטעות הייתי. מייקרוסופט. אני עושה ריסט ואני חוזר. רגע, מאור, אתה היית ה-NBI לוגו? איך? רגע, אני בא, אמא. כן, אני פה. את אנדרואיד? כן. אתה רוצה להיות גם? אתה יכול. אני הולך להיות... אתם הולכים להיות קול. אתם הולכים לראות את זה. איזה קטע, יש פה MC דוס, מה זה? יש גם... ווינדוס, אינטל. כן, אני מחפש אתכם. אני מחפש אתכם. זה כשעולים במדרגות האפורות האלה, אז הקומה השנייה כזה. נכון. איפה אתה עכשיו? מה זה? אני עליתי לקומה השנייה. אומי גודס. אמא, יש פה את אלה. יש פה את אלה. אקסבוקס. גם פלייסטיישן וגם סגה. נינטנדו. או גם אקסבוקס. גם אקסבוקס אחד. סיריס, נינטנדו, גיימקיוב, נינטנדו סוויץ', דרימקאסט. איפה אתה? יש דרימקאסט. אני אעלה עוד קומה שנייה. NBA. אני פה עומדת בסולם. הנה אתה זהו, תקפוץ. NBA. שלום. שלום. אני אנדרואיד, תראה. איזה כיף לך. אז בואי כאן, תראה. פה יש כל מיני HP, לוגוים של HP, דל. אני רוצה להיות פרוגרמיסט. תראה, הנה. גם גיא NBA. אני דל לוגו. אני ווינדוס לוגו. יואו, אבא, זה אתה ווינדוס לוגו? קול. אתה לינוקס טוקס. נהייתי לינוקס. כן. מעניין. וואו. מי אתה? מה עוד? תראה, אני סוני לוגו. אני סוני. אני אפל לוגו. אומי גודס, אתה אפל לוגו? כן. אומי גודס, אבא, תראה משהו מפחיד. תראה. איפה אתה? אני הולך עד לפה, ותראה, תתקרב אליי. אני לא רואה אותך. אני פה. איפה אתה? אני פה. אימא'לה, אתה פה. אימא'לה. זה כמו שאתה עשית לי ג'אמפ סקר עם האפל לוגו. אני אמשיך להיות אנדרואיד. אני הולכת להיות אנדרואיד. אמא, תראי אותי, אני סוני לוגו. וואו, אתה ממש חוד, שלום. יש גם, אבא, יש גם משחקים במחשב גם, שיכולים לשחק. בוא אחריי. מה יש עוד פה? יש גם סגה גנסיס. גם סגה. יש לו מכוניות קצת. כן, הוא כמו. אתם יודעים? בואו. יש כמו. איפה אתם? יש גם. יש דרימקאסט לוגו. ספורט, יש שברולט, ניסן. באמת? רם, דודג', טויוטה. אני זוכרת את זה. זה בקומה השנייה? זה ביט... כאילו האחרון? לא, זה איפה שקרה. אז אמא, תראי לי. איפה אתם? הנה, גיא. תעצור. הנה, מאור, בואו. אוקיי. בואו אחריי, תראו פה. אבא, אתה טויוטה? תיכנסו לפה. אתה טויוטה, אפוש? אני טויוטה. תיכנסו לפה, יש פה מכוניות. הנה, יש פה רם, דודג', טויוטה. אני BMW. ניסן. אני BMW. אני אהיה ניסן. אני בינתיים יש שברולט. אני ניסנה. ניסנה, כן. אני בינתיים פורד.
אני בעצם פורד. אתה חייב אני להגיד. פורד לוגו. אבל עכשיו אני רם לוגו. מאור שברולט. אני רם לוגו. אני רם לוגו. אני רם לוגו. אני רם לוגו. כל קומה יש משהו. אומיי גודנס, אני כל הזמן בשוק. יש מלא. אני ווינדוס. אני ווינדוס. אתה ווינדוס, יפה. כן, אבל אני ווינדוס, אני כמו ווינדוס, כמו פלאג של ווינדוס, כך. טאדה! כן. לא תודה. מאור, איפה אתה? אני רוצה לראות אותי. אבל... מה, יכול להיות גיא שסיימנו? רגע, עוד לא. תסתכל מאור, אולי כזה בין הרגליים. let's go. יש נראה לי מאחורה משהו. אני אינטל לוגו. טוב, תיזהר רק כך לא... אני אינטל לוגו. אולי זה נפל לך לפה. אני אינטל לוגו. טוב. אני יכול לדרוך על זה. אינטל. יפה. ואני אמא תראי. לינוקס לוגו. מגניב, גיא. שאני אלך להיות בחוץ? בחוץ? כן. מה יש עוד? אולי יש פה עוד משהו. בוא נמצא מה. אני הווינדוס 7 לוגו. וואו, פה יש מלא, אומייגאד, ניקולודיון. ניקולודיון. אומי גודנס. וואו, כמה ניקולודיונים מלא. אמא, איפה את? עליתי לקומה של הניקולודיון, אני לא יודעת מה זה. הנה, גם אבא פה. אני באה. צריך לעלות פשוט עוד קצת. יש פה ניק ג'וניור לוגוס, הנה. אמא, אז זאת את? כן? לא יודעת איך נהייתי כאן. אומי גודנס. כן, יש פה את כל הניק. תראי את תראי את קולה. אומי גודנס. אמא, תראי. אותי, אבא שזה אתה? כן. אני ניק ג'וניור, אבל צפרדע. איזה יופי, גיא. מה יש פה עוד? צריך לעלות עוד פעם. נראה לי יש פה עוד משהו. לא, נפלתי. אוי, אני לא רואה. רגע, נפלתי. מה זה? יש פה מאסטר קארד לוגו. גו. נראה לי זה... מה, יש פה מאסטר קארד? כן, ויזה עם כל הכסף. כן, כי הלכנו איפה שהאוכל. או יש לי קצת אחוז מסוים. אני צריכה לשים. תודה, גיא. יש לך גיא. 26. תודה. טוב, איפה אנחנו עכשיו? אני בדיוק חזרתי עוד פעם לאוכל. רגע, אני רוצה לרדת. איפה אתה, גיא? אני בניקולודיון. ניקולודיון. טוב, זה אותו דבר האוכל והזה. כן. אומייגאד, איפה אנחנו מטיילים? בוא. וואו, אנחנו למעלה על הגג. בוא נלך בחוץ. בוא. אני רק אהיה לוגו אני רוצה לוגו אחר. אני אהיה קומפיוטר איזשהו. אני לוגו יפה.
אני ספיפי פיקצ'רס לוגו. ספיפי. אוי גודנס. פיצה. אוי גודנס. אני ספיפי פיקצ'רס לוגו. איפה זה? אתה למטה? אני למעלה. הכי למעלה? קומה ראשון. קומה ראשון. אוי, נפלתי. אני הייתי פה. אני פה, אמא. הנה, אני רואה אותך, זה אתה? כן, אני ספיפי. אני ספיפי. אני ספיפי. אני ספיפי פיקצ'רס לוגו. אני ספיפי פיקצ'רס לוגו. יש. יוניברסל. יפה. נכון. כן, וגם תראה אותי. יש פה גם TV פרוגרם. גם את לא יודעת? אני בוולמארט. אמא, וגם את לא יודעת? מה? וואו, יש פה מלא לוגוים. יש גם לוגוים שהם גם פה, כמו ספיפי פיקצ'רס, אני רואה, וואו. גם קראס אנטרטיינמנט. מגניב, כן. אמא, תראי אותי, אני קול, נכון? מאוד. אתה קראס אינטרטיינמנט. כן, אני קראס אנטרטיינמנט. וואו, יפה. ואני ססמי וורקשופ. זה כל מיני תוכניות. אני ססמי וורקשופ. מגניב. ואז אני היד אנטרטיינמנט. יש DHX. DHX? איפה? הנה פה. הנה, DHX. יש גם DHX מידיה. אני ויילד בריין. אני נוסע במכונית. אני ויילד בריין לוגו. אני ויילד בריין לוגו. רגע, איפה אתה? אני בכניסה. בכניסה? כן, אני בלובי. בוא נלך החוצה, אז יוצאים מפה. אני באה החוצה. אבא, זה אתה, אני ויילד בריין לוגו. איזה כיף לך. אבל אבא, מה? אולי רק לוגוים יכולים לצאת. לאן אתה יוצא? כי אני לוגו ואתה לא לוגו. אני יכול להיות לוגו. אבל איך אתה תהיה לוגו? איך אתה תהיה לוגו? איך אתה תהיה לוגו? אני אהיה לוגו. עכשיו אני בוולמארט. הנה עכשיו אתה לוגו. גם אני, שלום לכם. יש לי מכונית. מי רוצה להיכנס אליי? מי רוצה כן. רגע. אני איתך? אבל לא מכונית פה מסתובבת לבד. אוקיי, הנה, רגע. היי, למה את לקחת לי את המכונית? אני רוצה להיות. כן, עכשיו תפקדי על הגב. בגב על המכונית. וואי! וואי! לא, זה יהיה בסדר. אמא! אבא תראה, אמא במכונית שלי. זה אני. כן. זה אני. וואו. בוא נעשה תחרות. אבא! אמא! בוא תחכה לי בכביש.
תהיי במכונית גם. אז תלמד. וואי! יואו, אני נוסע! אתה מוכן? אוי לא, אני הולך מעט מהר, אוי לא, ניצחת אותי. אוי לא. אומיי, אוי גולס, אבא תצא אותי, אוי גולס, אוי לא, יש לי קראש, היה לי קראש, מה אני בן? אני לא לנסוע אחורה, רק קדימה אז זה אתם שם? אמא, יש לך קראש. זה אתם שם? זה אנחנו, המכונית שלי. מי זה? מי זה נוסע בפראות? זה מאור, מוריד עצים, הכל. המכונית שלי היה לזה קראש. איך עושים שהיא טיסה נורמלית? אוי, סליחה, גיא. אני יכול להיות איתך? שאלי את ג'מיני. איפה אתה? אני פה. הנה. ניסה? כן, אני מוכן. סליחה אם אני עושה. Oh my goodness! תלני. אני יוצא בחיפושים אחרי מאור, אחרי אמא וגיא. אמא, אני יכול להיות במכונית שלך? בוא, הנה. אתה רוצה להיות במקומי או איתי? אני אהיה הנה במקומי. אתם. אבוש! אבל אני לקחתי את המכונית של אמא. למה? כי היא מרשה לי להיות עם המכונית שלה. Let's go! וואי! Oh my goodness! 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 אני לא יכול להפסיק לצבוע! אז אולי סיימנו את הסרטון? לא, עוד לא, אבוש! לא, אמרת שזה יהיה קצר. אני התבלבלתי. זה לא היה קצר, זה יהיה מאוד ארוך. אני מכונית. נעים מאוד. יש לי מכונית. יש לי מכונית. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. אני רוצה לחפש אותך. לא. המכונית שלי עזרה אותי. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. לא, אני חזרתי משהו קרה איתי. מה קרה איתך? אבא, אתה באיזשהו חנות? Oh my goodness. למה זה לא? Oh my goodness, יש לי. אני הולך לעשות קראש, להיות טיסה נרסים מצאתי. עשיתי קראש. אני עושה... מצאתי אותך. אוקיי, מאור, איך אתה נוסע? זה לא בטיחותי. המכונית הזה היה לי קראש גם. אני לא יכולה, אני עושה... גיא. ראיתי. אני רוצה להיות מאחור. אני רוצה מאחור. ככה, הנה. אוי גויס, נפלתי. מאור.
חכה לי. הנה אני. וואו! הנה, כולם פה. וואו! וואו! את עושה כאילו... זה לא כבד לך מאור? תשים זווית אחרת. וואו! כאילו פה בצד הזה ככה או... וואו, אומי גודנס! אומי גודנס, מאורצ'יק! כאילו תסתכלי, ככה זה ישר, קצת ככה זה... מאור! אתה נוסע אותי! הום אנד פארמסי, איפה אתם? אני מאחוריך, אמא. וואלה. לא נסתכל רגע. היי. סליחה. אומי גוד! אומי גודנס! אני לא יודעת לנהוג, סליחה, בגלל זה אני לא ישרת. אני יכולה רק ישר. עושים פה רונדלים. אוי. אומי גודנס! אתה לא יכול לנסוע טוב מאורצ'יק! אני נוסע מצוין. I quit your car. I quit your car. יש לי מכונית חדש מדי. ומה? זה ונדיז. זה ווילד ברייני. אז ונדיז או ונדיז? ווילד ברייני. אבל איפה זה? אז זה ונדיז. אני לא מוצאת את זה, אני מצטערת. תהיי בלעדיי ואני הולכת. אני הולכת לישון. איפה זה בכלל? ליד מה? ליד בורגר קינג? מה? תגידו לי. גיא, תעזור לי עם הלמצוא. אי אפשר בטאבלט, כך, אי אפשר. הטאבלט הוא לא, זה לא טלפון קטן, גם קוראים לי עוד האצבע. אני יכול לעשות את זה. באמת. או, בוא נשחק גם משחק ההוא, אפשר לשחק שם. רגע, אתם אוכלים פופקורן, ממש יפה. או, הנה גיא. גיא, אפשר להזמין ארוחה? כן. מה אתם רוצים להזמין? אני רוצה להזמין צ'יפס והמבורגר. בום. או רם, זה רם. נראה לא לי. יודעת מה זה, בקיצור, גיא. בוא נעשה סגיר, די. למה? בואו נזמין מגיא. תסביר. יש לנו צ'יפס אני גם רוצה צ'יפס. והמבורגר וגם קוקה קולה קוקה קולה. וגם פפסי. אני רוצה לשתות קוקה קולה ואני רוצה לאכול המבורגר וצ'יפס. אתם רוצים גם פפסי? כן. אוקיי, אני אביא לכם. אוקיי. אני הולך אחר. הנה, הכל בסדר. הנה, הזמנתי את כל האוכל. הנה. תודה. יופי, תודה, אני אקח. הנה. יש, תודה. הנה מאור, יש פה אוכל. יש פה צ'יפס, המבורגר, פפסי קולה. אז זהו, אכלנו. היה לנו טעים. ממש טעים. זה סרטון טוב. כן. כן. היה פה טוב. כן. אולי אני אהבתי לאכול איתכם. אז תעשו לייק וסאבסקרייב. כן, אני אוכל המבורגר. ימי, אני אוהב המבורגרים. ואני אוכל צ'יפס והמבורגר. ימי. ממש טעים. אז תעשו לייק וסאבסקרייב ותשאירו תגובה. וביי ביי חברים. ביי. ביי.